אומר המדרש על הפרשה, בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא למשה, עשה המשכן, בא ואמר לבצלאל, תעשה משכן. אז הוא בא ואומר, בצלאל, תעשה משכן. אמר לו, מהו המשכן? מה זה משכן? אתה אומר לו, תעשה משכן. מה זה משכן? אמר לו שישרה גלחו שכינתו בתוכו, הוא מלמד לישראל תורה. מה המטרה של המשכן? שהשראת השכינה. אמר לו בצלאל, ואיכן התורה נתונה? אמר לו, משאנו עושים את המשכן, אנו עושים את הארון. הרי המטרה זה להשרות השכינה וללמד תורה. אז נבנה את המשכן להשראת השכינה, ואחר כך, תעשה ארון ונשים את התורה. אמר לו רבייני מוישה, אין כבודה של תורה בכך, אלא אנו עושים ארון, ואחר כך המשכן. לפיכך זכה שיקרא על שמו שנאמר ויעז בצלל את הארון. הארון, בצלל אומר, מה פתאום? זה לא ככה הסדר. קודם כל עושים את הארון, נשים שם את התורה, ואחר כך את המשכן, להשחות שכמה את השכינה. מה רואה מהמדרש הזה? זה הגמרא בקידושין אומרת, חיים בצווארו ויעסוק בתורה, ודאי שאדם צריך ללמוד תורה ואחר להתחתן, כן? אבל הגבול אפשר עד 20, אין בעיה, אפשר להתאחר, כן? אפשר עד 20 להתאחר, מי שממש לומד תורה בהתמדה עצומה ולא עושה שום דבר אחר בחיים, עד גיל 24, זה הגג של הגג לגדולי ישראל, כן? אבל כל השאר בעיקרון עד גיל 20, במיוחד בדור שלנו, כן? זה כל הרבנים, בדיוק אתמול חברותא שלי אמר לי שהרב יצחק יוסף היה באלי ונתן שם שיעור במשך הרבה זמן, הוא אמר שהוא אומר לתלמידים שלו עד גיל 20 מקסימום, כן? וגם הרב אליהו היה אומר ככה, זאת אומרת היום צריך להזדרז, בסדר? אני לא אומר שכולם באיחור עכשיו, אבל אני אומר שכולם צריכים להזדרז, כי היום הפריצות היא כל כך גדולה, ודאי וודאי שצריכים להקדים. למדנו תורה, נמשיך ללמוד תורה כל החיים, אבל צריך להקדים את הטהרה גם. בכל אופן, מה אנחנו רואים מכאן? בצלאל שואל, מה זה משכן? מה אומר לו משה? להשרות את השכינה? טוב, אומר לו, מה עם התורה? אומר לו, טוב, אחר כך נעשה תורה. מה זאת אומרת? שהשראת השכינה והארון והתורה זה לא אותו דבר, זה שני דברים שונים. יש השראת השכינה במשכן, ויש את התורה בארון, שזה שני דברים שהם לא קשורים אחד לשני. ולכאורה, ככה במדרש השני, בילקוט שמעוני, ועשו ארון עצי שיטים, אמר לה, תיקנתם ארסניה לעצמי, זה המשכן, זה ארסניה בשבילי, בשביל השכינה, עכשיו תקנו ארסניה לתורה, שתהיה שרויה אצלי. הארון הוא ארסניה לתורה, והמשכן הוא ארסניה לשכינה. אלא מאי, זה קצת בעיה. למה זה קצת בעיה? כי תראו מה אומר הרמב"ן. מה עניין התורה? הנה, עיקר החפץ במשכן הוא מקום מנוחת השכינה שהוא הארון. כמו שאמר, ונועתי לך שם ודיברתי איתך מעל הכפורת. על כן הקדים הארון והכפורת בכאן, כי הוא מוקדם במעלה. הרי הרמב"ן מסביר על פי הפסוק, ונועתי לך שמה, איפה זה שמה? על הארון. אז איפה עיקר מרכז השכינה? הארון. זאת אומרת, התורה והשכינת השכינה זה אותו דבר. אבל במדרשים אנחנו רואים לכאורה זה שני דברים שונים. מה זה משכן? השכינת השכינה. טוב, מה עם הארון והתורה? אחר כך. עכשיו עשיתם לי ארסניה לעצמי, לשכינה, עכשיו תעשו גם ארסניה לתורה. למה? הרי התורה היא ארסניית השכינה. ארסניית השכינה זה הארון. אין הבדל ביניהם. טוב. זה השאלה שאנחנו נענה בסוף, בסוף, בסוף. אבל בשביל להבין על מה אנחנו מדברים. אנחנו מדברים על המשכן. זה הפרשה, פרשה מרכזית בבניית המשכן. ואנחנו רוצים להבין את עניין השראת השכינה במשכן. בשביל להבין השראת השכינה במשכן, צריך להבין את השראת השכינה איפה? בתוך כל אחד ואחד, הרי קנתי ושכמתי בתוכם, בתוכו לא נאמר, אלא בתוכם, שהשכינה שורה בכל אחד ואחד. הואיל בית המשכן זה רחוק מאיתנו ואנחנו לא מבינים, אבל אולי נוכל להבין מבשרי איך זה אלוקה, אם אני אבין איך השכינה שורה במשכן הפרטי היהודי, אז אולי נוכל להבין
מה החילוק הזה שיש במשכן הכללי? ובשביל זה אנחנו צריכים לעבור לגמרא אחרת לגמרי ולעניין אחר לגמרי. מסכת חגיגה דף כ"ז זה הסוגיה האחרונה בגמרא. הגמרא בסוגיה האחרונה לפני הסוגיה שאנחנו נקרא עכשיו מדברת על ציפוי המזבח. האם המזבח יכול להיטמע? אז אומרים, בגלל שיש לו ציפוי, לכאורה הציפוי יכול להיטמע, כי הוא לא מחובר לקרקע. ואז בשורה השנייה, אומרים חז"ל, משום דמצופים מפתל בטיל ציפויין גביו. הציפוי בטל. ולכן הועיל והציפוי בטל, אז כמו שהמזבח לא נטמע, גם הציפוי לא נטמע. בסדר? זהו. זה הסוגיה שבזה נגמר העניין ההלכתי. ואז הגמרא מסיימת כדרכה בקודש, בזה אגדת. בואו נראה מה כתוב שם. אמר רבי אבאו, אמר רבי אלעזר, תלמידי חכמים אין אור של גיהינום שולטת בהם. מי שתלמיד חכם הוא מסודר. למה? גם אם הוא נכנס לגיהינום, אל דאגה, הכל בסדר, שום דבר לא יקרה לך. שום דבר. ילדים מספרים, פעם היה חבדניק ברסלב וקוקניק בגיהינום. הכל. אז הברסלבר מרים את העיניים, אומר, רבי נחמן, אתה אמרת מי שיש לו פאות, הוא לא יהיה בגיהינום. מה קורה פה? נכנסת יד, תופסת לו מהפאות, מעיפה אותו מהגיהינום. החבדניק אומר, רבנו, אני כל החיים שלי מסרתי את הנפש לקרב רחוקים. נכנסת יד עם דולר, אומר לו ברכה והצלחה, אתה תעשה בית חבד בגיהינום. בסדר? והקוקניק הוא מחכה, זה הכל תהליך, אין בעיה. כן? זה ככה. בסדר? עכשיו... אנחנו, אומרת הגמרא, תלמיד חכם, גיהינום, קוקניק, קוקניק, כוונה מ... תלמידי הגמרא. כן, הכל תהליך, אין בעיה, גם בגיהינום הכל בסדר, כן? אז, אומרת הגמרא, תלמידי חכמים, האש של הגיהינום לא שולטת בהם. עכשיו, שימו לב מאיפה אנחנו לומדים את זה. קל וחומר מסלמנדרה. מי שזדו סלמנדרה? האש. לטאה. מה זה לטאה? ומה סלמנדרה שתולדת אש היא? זה שרץ שנולד מן האש. כן? שבע שנים תתשאיר אש, יוולד הסלמנדרה. אז ומה סלמנדרה שתולדה אש היא? אסך מדמה אין אור שולטת בו. זאת אומרת, מי שרק שם את הדם של הסלמנדרה, שהיא רק תולדה של האש, האש לא שולט בו. תלמידי החכמים שכל גופן אש, דירתי ולא כל דבריי כאש נאום השם על אחת כמה וכמה. זה קל בחומר חזק. לא הגיוני בכלל, אבל חזק. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה מברך. אם כן, אומרת הגמרא, תראה, קל בחומר מסלמנדרה. סלמנדרה, מי שרק סך מדמה, הוא לא ניזוק מהאש. הם שהגוף שלהם אש, ברור שהם לא ניזוקו. אמר אש לקיש, אם חשבת שרק התלמידי חכמים ניצלו, מה פתאום? אין אור של גיהינום שולטת בפושעי ישראל. גם פושעים. לא יודע, אז בדיוק מה אנחנו צריכים לעשות פה בעולם הזה, אם ממילא כולם, האש של הגיהינום לא שולטת בהם, אז אני לא יודע מה העבודה בדיוק, אבל ככה אומרת הגמרא, אין אור של גיהינום שולטת בפושעי ישראל. קל וחומר ממזבח הזהב. ומה מזבח הזהב שאין עליו אלא כעובי דינר זהב? זאת אומרת, יש ציפוי דק. כמה שנים אין האור שולטת בו? הרי היו סופים שם הקטורת, עשו כל מיני דברים, וזה לא מזיק את המזבח. כי הדינר זהב הזה, זה מגן. מצופה, מה פתאום? רק מצופה. מה זה כמה שנים? כל השנים שעמד ה... לא. פושעי ישראל שמלאים מצוות כרימון, דרתיב כפלח הרימון, רק אתך, אל תקרא, כתך אלה, רקנים שבך, על אחד כמה וכמה. אז זה ברור שאם הם, יש להם קצת, אז המזבח הזה יש לו קצת זהב וזה מגן עליו, פושעי ישראל שכפלח הרימון, רק אתך, אפילו הרקנים שבך מלאים מצוות כרימון, זה ברור שזה יגן עליהם. הדרן הלך מסכת חגיגה. בסדר? טוב, עכשיו, המדרש.
המדרש הזה, הגמרא הזאת היא כמובן לא מובנת כלל וכלל וכלל, ונשאל עכשיו הרבה מאוד שאלות על הגדה הזאת, ובסוף אנחנו נשתדל... איך זה מתקשר למה שהרב אמר קודם? או, זה עוד רגע. איך זה מתקשר? אנחנו רוצים לראות איך השחת השכינה ביהודי, כדי שנוכל להבין איך השחת השכינה במקדש. מבשריך זה לא קר, מה שהיה במקדש אני לא יודע. מה שקורה אצלי אני כן יודע. כן? והמדרש פה מדבר על שני סוגים של יהודים, תלמידי חכמים ופושעי ישראל. זה שני הקצוות, הפושעים והתלמידי חכמים. ושניהם מעין האור שולטת בהם. וצריך להבין מה קורה פה, ואולי אם נבין מה קורה פה, אנחנו נבין גם מה קורה במשכן. אבל, תגידו לי בפשטות, מה הקשר בין ממרת רבי אלעזר וממרת ריש לקיש על תלמידי חכמים ופושעים, לבין הסוגיה האחרונה, בפשטות? מה הקשר? נו, מה, זה לא מסובך? לא, לא, לא. למה הביאו בכלל את שתי הגתות, גם של רבי אלעזר, גם של ריש לקיש, בסוף גמרת חגיגה? להראות ששכינה שולטת בבני אדם. אני לא אמרתי חידושים, אני רוצה לדעת מה הקשר בין בגן הגמרא. יש מהלכים בגמרא. לא, אני אמרתי לכם, הגמרא מדברת לפני כן על מה? על ציפוי המזבח. אז הואיל והגמרא סיימה סוגיה האחרונה בציפוי המזבח, אז מביאים לך בסוף את הממרה של ריש לקיש, שאומרת שפושעי ישראל, אם המזבח הציפוי שלו מגן עליו, קל וחומר, המצוות מגינות על הפושעים. זה הקשר, נכון? לכאורה, זה ככה הקשר צריך להיות. אלא שאם ככה זה הקשר, לא ברור שום דבר פה. למה? כי אם באמת הקשר הוא זה, אז היה צריך להיות מה הסדר? חכמים אומרים, הציפוי בטל למזבח, ואז מיד מה יצא עוד כתוב? ריש לקיש, לא רבי אלעזר. ריש לקיש הוא קשור למימרה שהייתה לפני כן, שהציפוי של המזבח הוא מגן על המזבח, אז ככה המצוות מגנות על פושעי ישראל, ואחר כך רק רבי אלעזר. כן? עכשיו, זה שאלה ראשונה. שאלה שנייה, עיקר הסוגיה שמדברים על מי הגיהנום שולט, זה במסכת עירובין. ושם כבר הביאו את ריש לקיש. אז למה חוזרים ומביאים פה גם את ריש לקיש וגם את רבי אלעזר? היו משאירים את זה שמה, וזהו. וחוץ מזה שמסכת עירובין היא לפני מסכת חגיגה. לכן שמה עיקר המקום, וזה שמה היה כבר לפני כן, וזהו, לא צריך להביא את זה פה. השאלה הבאה, כן? לכאורה, הקל וחומר פה מהמזבח אדם הוא בדיוק הפוך. למה? כי הרי מה אמרה הגמרא על הציפוי של המזבח? שהוא בטל. שהוא לא נחשב בכלל. הוא לא נחשב כלום. ופה אתה רוצה להגיד שהציפוי הוא כן מגן. הוא נחשב משהו. הוא לא בטל אליהם. כי הרי אם הם פושעים, פושעים צריך ללכת לגיהנום. אבל מה אתה אומר? לא. יש להם ציפוי פה שהוא לא בטל אליהם. שהוא לא נהיה פושע הציפוי הזה. הוא נהיה מספיק בשביל להגן עליהם. אני לא יודע. למה הוא בטל המזבח? כי הוא לא נחשב. זה בדיוק מה... לגבי המזבח עצמו. הואיל המזבח עצמו הוא העיקר, וזה רק ציפוי, אז הציפוי הזה לא נחשב. הוא לא נחשב. אני מסכים איתכם, זה מה שהגמרא אומרת, אבל אני אומר, זה היה נכון בלי קשר לסוגיה הקודמת. הרי כל מה שאנחנו מתחילים לשאול, זה לכאורה מה הקשר בין הסוגיה האחרונה לבין הסוגיה הקודמת. ואנחנו אומרים, אם היית אומר לי את זה כסתם, אני מסכים איתך. הציפוי של המזבח הוא סנטימטר והוא מגן, זה לא נשרף, קל וחומר, פושע. אבל פה, הסמיכו את זה לסוגיה הקודמת, ששם זה לא על זה מדובר. שם לא מדובר על זה שהזהב מגן. שם מדובר שהזהב בטל. אם היית אומר את זה כמימרה בפני עצמה, אני מסכים איתך. אז זה הגיוני. אבל פה כל הקשר הוא בגלל הסוגיה הקודמת. ואין קשר עם הסוגיה הקודמת. בפני עצמו זה נכון, אבל עם הסוגיה הקודמת אין קשר. שאלה הבאה, למה הקל וחומר ממזבח הזהב הוא לא מספיק טוב בשביל התלמידי חכמים? כן, שתי לימודים. הרי אם אתה אומר שהמצוות של הפושעי ישראל מספיק בשביל להגן עליהם, נו, אז קל וחומר תלמידי חכמים.
לא, הם הביאו ראייה מהסלמנדרה. סלמנדרה זה שרץ טמא. למה בכלל להביא ראייה משרץ טמא כשאפשר להביא ראייה ממזבח הזהב? שכבר כתוב אצל פושעי ישראל. אז יש במזבח הזהב קל וחומר, תלמד את זה קל וחומר של קל וחומר, את תלמידי חכמים. ולמה צריך ללמוד את זה מסלמנדרה? כן. בסדר, אבל פה מה רוצים ללמד אותנו? המסקנה היא אותה מסקנה, שיש לו שם לדבר. נו, אז מה יצא לעשות לימוד? זה סתם בשביל לעשות יותר מילים. רגע, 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 מה שאתם אומרים זה טוב, עוד רגע אחד. אני רוצה שתענו לי כל השאלות ביחד, כן? כאן מרוויח זמן. שאלה הבאה, כן? הרי מדובר פה שהתלמידי חכמים נמצאים איפה? בגיהינום. מה זאת אומרת? לא, תלמיד חכם אולי כן, אבל לא כזה צדיק לפחות, כן? אז הרי תלמיד חכם, למי קוראים תלמיד חכם בדרך כלל? זה תלמיד חכם. למי קוראים תלמיד חכם? מי שצדיק, וגם תלמיד חכם. כי הרי מי ש... יש, אני מכיר אחד, ברג. הוא תלמיד חכם, אבל הוא כפר גמור. מה, אני אקרא לו תלמיד חכם? הוא יודע הרבה. אז מה? הוא מתנהג כמו בהמה. אז מה זה עוזר לי? אני אקרא לו תלמיד חכם? הגמרא קוראת תלמיד חכם בן אדם שהוא מושחת? אז אולי הוא למד תורה, אבל אל תקרא לו רק תלמיד חכם. כי הרי הוא תלמיד חכם ששרח. ודבר שני, אם הפושעים האלו יש להם מלאים מצוות כרימון, שזה מספיק בשביל להגן עליהם, למה אתה קורא להם פושעים בלבד? התלמיד החכם פה הוא לא באמת תלמיד חכם, והפושע פה הוא לא באמת פושע. אז מה כתוב פה? תלמיד חכם הוא לא אמור להיות בגיהינום, ופושע הוא לא אמור להיות מצוות, מלא מצוות כרימון. אתה מבין את זה פה הפוך על הפוך מה שהולך. זהו, זה השאלות. אני חוזר על השאלות. בקצר. בסדר? השאלה הראשונה, אם באמת הקשר, אתה צריך עד? תעזור, תעזור אותו, תעזור אותו. עיקר, אם הקשר עם הסיום של המסכת, זה בגלל הציפוי של המזבח, אז הייתה צריך להביא את ריש לקיש קודם, שהוא מדבר על הפושעי ישראל, שהם נלמדים מהציפוי למזבח. ואחר כך כך רבי אלעזר. דבר שני, היית צריך להביא את זה במסכת עירובין, מסכת עירובין, או לפני מסכת חגיגה, וכבר שמה דיברו על מה שאמר רבי אלעזר, על ריש לקיש, על פושעי ישראל. כבר שמה כתוב, למה לחזור על זה עוד פעם פה? היית מביא כבר שמה את ריש לקיש, ונגמר הסיפור, כן? דבר השני, למה אם היו מביאים את הקל וחומר מהמזבח הזהב בפני עצמו, אני מבין, אבל מביאים את זה בתור לימוד מהסוגיה הקודמת, שהסוגיה הקודמת כל הרעיון הוא בדיוק הפוך. שמה נאמר שהציפוי לא נחשב לכלום. אם אתה רוצה להגיד שהציפוי הוא מגן, אז גם המצוות מגנות, אני מבין, בפני עצמו, אבל זה לא קשור למה שנאמר לפני כן במסכת, כן? ודבר הבא, למה הקל וחומר של פושעי ישראל לא מספיק בשביל תלמידי חכמים? אם פושעי ישראל המצוות שלהם מספיקות בשביל להגן עליהם, קל וחומר, תלמידי חכמים, זה גם הגן עליהם, מה צריך להגיד את זה? והדבר הבא, כן? למה לומדים את תלמידי חכמים מסלמנדרה? אפשר ללמוד ממזבח הזהב אותו דבר, וזה דבר טהור וקדוש, למה צריך ללמוד את זה מסלמנדרה? שאלה אחרונה, כן? אם תלמידי חכמים נמצאים בגיהינום, אז כנראה הם לא ככה תלמידי חכמים, אז למה קוראים להם ככה? ואם פושעי ישראל יש להם מלא מצוות, אז הם כנראה לא ככה פושעי ישראל, למה קוראים להם ככה? אם תלמידי חכמים הם בגיהינום, אז הם לא קוראים תלמידי חכמים, למה קוראים תלמידי חכמים? ואם הפושעים הם מלאים מצוות כרימון, אז למה קוראים להם פושעים? לא, צריך להבין מה זה העניין, אין האור שולט את זה. בבקשה, תסביר לי. אלו השאלות, התשובה היא אחת. ציפוי בטל, כן? נו. אבל פה רוצים להגיד דווקא שהציפוי לא בטל, הוא מגן עליהם. זה בדיוק אחד מהשאלות. הוא מגן עליהם, אבל הוא בטל. טוב. אוקיי. כן. בעל הדרוש. השאלה למה דווקא זה בחגיגה ולא בעירובין? נו. כי זה קשור למשכן.
זה טוב, אתה אומר, אם כבר אנחנו מדברים על סרט ויקל, אז מסתום איזה קשור למשכן, נכון. נו, אז מה זה קשור אבל? נו, בסדר, מה זה קשור? אבל הסוגיה האחרונה לכאורה לא מדברת על זה. הסוגיה מדברת על מי הולך לגיהינום או לא. מה זה קשור למקדש? הנה חינמי, אבל שאלנו לכאורה מה שנאמר על המזבח לפני כן הוא לא קשור בכלל. מה זה עונה? לא הבנתי. זה עונה למה קוראים להם תמיד חכמים ולמה קוראים להם פושעים. כן, ולמה תמיד חכמים בגיהנום ולמה הפושעים כאילו באמת קוראים להם פושעים. ואני באמת לא יודע מי זה קוראים. טוב, השתם הזה גם טוב. בוא. הרב מביא את ספר התניא על הדבר הזה. ותראו, דבר יסודי, למדנו את זה גם ב... בשיעור ב' כשלמדנו את הפרק הזה, יש פה דבר יסודי ביותר בעבודת השם שלנו שיענה לנו על כל התשובות. שימו לב מה אומר בעל התניא במקור 5. כשאדם יודע ומשיג בשכלו פסק זה כהלכה הערוכה במשנה או גמרא או פויסקים, הרי זה משיג ותופס ומקיף בשכלו ורצונו וחוכמתו של הקדוש ברוך הוא, דלת מחשבה תפיסה בה ולא ברצונו וחוכמתו, כי אם בהתלבשותם בהלכות ארוכות לפנינו, וגם שכלו מלובש בהם, והוא ייחוד נפלא שאין ייחוד כמוהו, ולא כערכו נמצא כלל בגשמיות להיות לאחדים ואחדים ממש מכל צד ופינה. כשאדם לומד תורה, כשאני עושה מצווה, זה מה שהוא יסביר עוד רגע אחד, אני לוקח את הכוס, ברוך אתה השם שהכל נהיה מדברו, שותה. יפה מאוד. קידשתי את התן, קידשתי את הפעולה הזאת, אבל זה לא חלק ממני. זה לא נהיה איחוד ביחד איתי. כשאני לומד תורה, הראש שלי עכשיו, המוח שלי פנימה, גם אני לא מדבר. גם אני סוגר את העיניים ואני חושב על דברי תורה, וכל וחומר כשאני מדבר, אז כמובן גם הראש חושב, כן? אז השכל האלוקי הוא נהיה אחד איתי. אז כשאדם לומד תורה, אין איחוד נפלא שכזה יותר משום דבר בעולם. עם האלוקות, הבן אדם נהיה אחד עם האלוקות. למה יש איחוד? זה שאין בעינו? בעין בשתיית מים? לא מתקשת מים, בכל המצוות, כן? כי בכל המצוות זה דבר חיצוני לך. כשאתה חושב עם המוח שלך, בתורה, במה שהקדוש ברוך הוא אמר, אז המוח שלך פנימה, השכל הוא שכל של תורה עכשיו. זאת אומרת, הוא הפך להיות אלוקות. כי אתה חושב על מה שקדוש ברוך הוא אומר. ובזה שאני שותה, אני גם חושב על פעולה, ואז אני בעצם לא מאוחד לגמרי? זה מה שאני רוצה להגיד? לא, תראה, במצוות, יש הרבה מאוד אנשים שעושים מצוות גם בלי ללמוד. מצוות אנשים הם לא מדע. הוא מברך. הוא לא חושב עכשיו על הלכות, מה הדינים, הוא לא חושב כלום. הוא עושה את המצווה. המצווה עצמה... אבל אם אני כן אברך ואחשוב על כל הדינים, אז אני אהיה מאוחד, למרות שזה... בטח, אבל לא בגלל המצווה, אלא בגלל המחשבה, בגלל הלימוד. זה מה שהוא ממשיך. וזאת מעלה יתרה גדולה ונפלאה לאינסקץ, אשר במצוות ידיעת התורה והשגתה, על כל המצוות מעשיות, ואפילו על מצוות התליות בדיבור, ואפילו על מצוות תלמוד תורה שבדיבור. כי על ידי המצוות שבדיבור ומעשה, הקדוש ברוך הוא מלביש את הנפש ומקיפה אור השם מראשה ועד רגלה. ובידיעת התורה, מלבד שהשכל מלובש בחוכמת השם, הנה גם חוכמת השם בקרבו, מה שהשכל משיג לתופס ומקיף בשכלו, מה שאפשר לו לתפוס ולהשיג את התורה, איש כפי שכלו בכוח ידיעתו בהשגת בפרדס התורה. זה החילוק במה שאומר רבי אלעזר וריש לקיש. רבי אלעזר בא ואומר, תלמידי חכמים גופן אש. תלמיד חכם שלומד תורה, הוא לומד את התורה,
אז הוא נהיה אחד, הלא כל דבריי כאש, הרי התורה היא אש. ואם התורה היא אש ואני למדתי תורה, אני נהייתי תורה. אז הלא כל דבריי כאש, והתלמידי חכמים גופן אש. כן? אז, אבל ריש לקיש לא מדבר על זה. ריש לקיש מדבר על מה? מלאים מצוות כרימון. זה מה אמר רבה לתניה? שהאור האלוקי חופף עליו. כמו שהפושע ישראל, המצוות מגנות עליו. זה לא חלק ממנו, כמו שהרימון, הגרגירים, כשאתה פותח, הם נפרדים. הם לא גוף אחד. הם לא גוף אחד. אז גם הפושעים, המצוות שהם עושים, יש מצוות, אבל זה לא גוף אחד איתם. זה מגן עליהם. זה שרבה חיצונית, כמו האור האלוקי כשאני עושה מצוות. זה מגן עליו מלמעלה. אז זה לא נהיה איחוד. ואז מה? אז לכאורה, עדיין אפשר ללמוד קל וחומר. אני אגיד לך, אם הפושע ישראל, המצוות שלא מתאחדות איתו, הופכות אותו למוגן, אז קל וחומר, אתה מתחכם, אבל לא, אי אפשר להגיד את זה. לא מתאחדות איתו. הם לא מתאחדות איתו, ובכל זאת זה מגן עליו, אז קל וחומר תמיד חכם. אבל אי אפשר להגיד את זה. למה? כי לתלמיד חכם יש ראותה מצד שני. למה? כי אצלו שגגות נהפכות לזדונות. כי שגגת תלמוד עולה זדון. אני לא ידעתי. אז למה אתה תלמיד חכם? שואלים אותך, תגיד דבר תורה. לא יודע, אז מה אתה עושה בישיבה? מה לך אומרת? אין לי מושג. אז מה למדת? אז מה אתה תלמיד ישיבה יותר ממישהו אחר שהוא עם הארץ גם הוא מן התורה מדרבנן? מה ההבדל בינך לבינו? מה ההבדל? כן? אז בעצם, תלמיד חכם, אתה שוגג, אין שוגג, אתה מזיד. לכן הייתי יכול לחשוב שהוא, זה לא יספיק לו המצוות. כי הוא בעצם מצבו יותר חמור, לכן לא מספיק. אז תגיד, וקל וחומר שהפוך אי אפשר, כי נגיד לך שתלמידי חכמים גופן אש, לכן האש לא שולטת עליהם, בגלל שהם הפכו להיות כולם תורה. אבל הפושע, שהוא רק מצוות, אולי כן האש תשלוט, לכן אי אפשר ללמוד אחד מהשני. כל אחד זה דין מיוחד, כן? אלא שלפי זה, יש כאן דבר מוזר. יש כאן דבר מוזר. אם התלמידי חכמים הוא גופו אש, הוא גופו תורה, איך יוצא ממנו דברים טמאים? איך הוא חוטא בכלל? ואם הוא מצליח לחטוא, ואם יש לו מציאות של חטא וטומאה, אז למה הגיהנום לא שולט פה? ממה נפשך זה לא מסתדר? אם כולו אש, אז לא שייך תומה. ואם שייך תומה, אז למה שגילון נושלת בו? ולכן חזל לא יכלו להביא ראייה ממזבח הזהב, אלא מהסלמנדרה. למה? כי שימו לב מה כתוב על משה רבנו. מקור 6. כי קברה למשה במה היא תביל. הרי אתם יודעים, כשאדם נפטר לו עלינו, כן? צריך להדביל אותו. אז היום אנחנו לא מדבילים, כי אין לנו את האפשרות, עושים רק 9 קבין. היום, שלא תדעו מצרות, אני פעם הייתי בתערה, כן? למדנו איך עושים תערה למתים, כן? אז המת שוכב על איזה שולחן מברזל כזה, ואז השולחן הזה מתחומם חשמלי כזה, ואז הוא עומד מתחת לאיזה, הוא קשור, המת, ואז יש מלמעלה דוד כזה של 9 קבין, ושופכים עליו ככה, וזה התערה. אבל בעיקרון צריך לה... שותים את הגופה ביסוד, מבפנים, מבחוץ, מכל הכיוונים. כן? נכון, כן, הכל. כן, הבן אדם יוצא נקי. כן? עכשיו, בעיקרון, צריך להדביל. יש את הסיפור המפורסם עם רבי יעקב אבוחצירא. שמעתם? אתם מכירים את הסיפור הזה? הרי הוא נפטר, הוא לא נפטר בארץ, הוא נפטר, הוא היה בדרך, בדמנהור. הוא היה בדמנהור, והוא היה בדרך, והוא נפטר, כן? והוא ביקש, אני לא זוכר בדיוק מה היה, הוא ביקש כאילו שרק תלמידים שלו... אני לא מכיר את השם הזה, אבל לא משנה, מה שאתה אומר זה טוב מאוד. בכל אופן, מה שקרה, הוא ציווה לתלמידים שלו שידבילו אותו כשהוא נפטר. אלא מאי, כן? התלמידים לקחו אותו, רצו להריץ, הוא היה כנראה... בעל מידות, כן? היה גדול. והיו לו רק שתי תלמידים שהיו קרובים אליו, שהוא אמר שהוא מכשה להם, והם לא הצליחו להרים אותו, כן? והם דיברו ביניהם, מה נעשה, איך נבטל את רצונו, ומה ניקח, נפיל אותו, זה לא נעים, זה לא פה, זה לא שם.
ואז הם סיפחו שניהם שבאיזשהו שלב רבי יעקב קם, הלך, נפטפל במגרה, חזר ושכב על המיטה. כן? זה סיפור שכתוב בכמה ספרים. בכל אופן, יש עניין חשוב מאוד, מי שיכול, שיתבילו אותו. את הרבנים הגדולים גם היום מתבילים, כן? כי זה קשה. אין לך מספיק אנשים בחברה קדישה, ולהביא אותו למקווה, ופה ושם. פה, באותו חדר, כבר שמים לך את המכשיר הזה, אז הרבנים הגדולים עושים להם את זה, אבל סתם אנשים לא עושים להם את זה. אבל בכל אופן, משה רבנו! איפה זה מקווה היה במדבר? איפה הקדוש ברוך הוא התביל אותו? אומרת הגמרא, כי קברה למשה במה היא תביל? וכי תימה במאיה, והכתיב ממדד בשלום מים. אמר לבנורה תביל. הקדוש ברוך הוא התביל אותו באש. כי הנה השם באש יבוא. אומרת הגמרא, ומי זל כתביל אותה בנורה? היוצאים ידי חובה בתבילת אש? אמר להדרבה, עיקר תבילותה בנורה הוא. דכתיב וכל אשר לא יבוא באש, תעבירו במים. זאת אומרת, מה מתאר במקור? אש. טוב, אתה לא יכול באש, אז תלך במים. אבל עיקר הטהרה זה אש. עכשיו, זה בדיוק מה שקורה פה. הרי האש הוא מקור הטהרה. איך יוצא סלמנדרה מאש? הרי סלמנדרה זה דבר תמה. איך יוצא סלמנדרה מאש שהיא מקור הטהרה? ולכן זה הראיה לתלמידי חכמים. כי הרי שאלנו התלמידי חכמים, אם הם טהורים וקדושים וכולם אש, אז איך הם חוטאים? איך נדבק אליהם טומאה? ואם נדבק אליהם טומאה, איך האש לא שולט? בדיוק מהסלמנדרה. הסלמנדרה היא יוצאת ממה? מדבר שהוא כולו טהור. האש שהוא מקור הטהרה. והיא דבר טמא. ובכל זאת, מי שסך מדמה, הוא מוגן. אותו דבר, תלמידי חכמים. בדיוק זה אותו רעיון. תלמידי חכמים גופן אש, הם באים ממקור הטהרה, ובכל זאת יוצא מהם דבר טמא, ובכל זאת מהדבר הטמא הזה לא שולט האור, כמו הסלמנדרה, שהיא דבר טמא שיצא מהטהרה, ומי שסך מדמה, לא ניזוק. ועכשיו מובן, למה הסוג הראשון נקרא תלמידי חכמים והם נקראים פושעים? למה? כי הרי מה הסברנו? כשאדם לומד תורה נהיה גופו תורה, הלוקו דברי כאש נהיה גופן אש. אני רואה תלמיד חכם עשה עבירה, מותר לי לבזות אותו? מה פתאום? כי אתה מבזה את מה? את התורה שלו. אבל רגע, בסדר, יש את התורה ויש את המעשים שלו. לא. הרי ובתורתו יהגה יומם ולילה. הוא נהיה תורה. אז נכון, בגלל הגוף ובגלל היצר הרע ובגלל החומר ובגלל הפיתויים, אז הוא נפל. אבל הוא תורה. ואת התורה אתה לא יכול לבזות. זה ההבדל בין תלמיד חכם שקוראים לו תלמיד חכם, אתה לא יכול להוסיף לו שום גנאי. גם אם הוא חטא. כי זה מה שאומרת הגמרא במקור שבע במנחות. אמר יש לקיש, תלמיד חכם שסרח, אין מבזים אותו בפרסיה. שנאמר, וקשלת היום וקשל גם נביא עמך לילה, כסהו כלילה. תלמיד חכם סרח, תכסה. אל תבזה אותו. אסור לך להדביק לו שום גנאי. למה? כי זה על התורה אתה מדביק גנאי. לעומת זה פושע, מותר לו להדביק גנאי. ומצווה להדביק לו גנאי. למה? כי זה חלק מהכפרה שלו. תנו רבנן, שישה דברים עשה חזקיה המלך. על שלושה הודו לו, ועל שלושה לא הודו לו. גירר עצמות אביו על מיטה של חבלים והודו לו. הוא ביזה את אבא שלו. אבא שלו היה רשע, הוא לקח אותו על מיטה של חבלים, גירר אותו ברחוב, אחרי שהוא מת. אומר רשי, משום כפרה. ולא כברו בכבוד בדרגה שהוא מיטה נאה, ומפני קידוש השם שיתגנה על רשעו ויוסחו הרשעים, יבשרו הרשעים. זאת אומרת, הביזיון הוא חלק מהכפרה. לכן הגמרא קוראת לפושעים, למרות שיש להם מצוות, פושעים. כי הביזיון שלהם זה הכפרה שלהם. והתלמידי חכמים, אתה לא יכול להדביק להם שום כינוי גנאי. כי גם תמיד חכם שסרח, גופו אש, גופו תורה. אתה לא יכול להדביק גנאי על התורה. ועכשיו שהבנו את זה, ואנחנו מבינים מה שקורה בגמרא,
הגמרא מדברת על שני סוגים של חיבורים לקדוש ברוך הוא. חיבור דרך התורה, שנהיה איחוד נפלא בין הגוף היהודי לבין האלוקות, וחיבור דרך המצוות, שזה חיבור גם לאלוקות, אבל חיצוני. ועכשיו אנחנו מביאים דבר נפלא מאוד. הרמב"ן אמר שזה במקדש הפרטי. ולכן כל יהודי צריך גם וגם. כי הוא צריך גם חיבור חיצוני וגם חיבור פנימי. הוא צריך גם את התורה וגם את המצוות. הוא צריך להיות גם תלמיד חכם וגם מלא מצוות כרימון. זה החיבור האלוקי במשכן הפרטי. היהודי הפרטי חייב את שני האופנים האלו. שגופו כאש וגופו מחוסה מאש. אם כך, יש במשכן מחלוקת לכאורה. מה עניין המשכן? ראינו הרמב"ן אומר מה עניין המשכן? השראת השכינה. הרמב״ם לעומת זה אומר משהו אחר במקור 11. והמצווה ה-20 היא שציוונו לבנות בית עבודה בו תהיה ההכחבה. למה יש משכן? קורבנות. רגע, אבל הרמב״ם אמר שזה בכלל לא העניין. העניין של המשכן זה מה? להשרת השכינה. אבל לפי מה שאנחנו אומרים זה פילה פלואים. למה? כי אין מחלוקת בין הרמב״ם לבין הרמב״ם. אין שום מחלוקת. הרי המשכן בתור, מה אמר הרמב"ן? השראת השכינה דרך התורה שבארון. בדיוק. זאת אומרת, הרמב"ן אומר, יש עניין אחד בתורה, בהשראת השכינה במקדש הכללי, זה התורה. מה זה התורה? שהשכינה יורדת ומאוחדת עם הארון הקודש. ולכן ארון אינו מן המידה. מה זאת אומרת אינו מן המידה? רואים בתוכו את גילוי האלוקות. למה? כי רק הקדוש ברוך הוא שהוא נמנע הנמנעות, שהוא יכול לעשות דברים שהם לא הגיוניים, אז הארון שיש לו מידה מסוימת, הוא לא מן המידה. הוא נכנס בקודש הקודשים שהוא יותר קטן, והוא בכל זאת נכנס. למה? כי בתוך הארון, בתוך התורה, אז האיחוד נהיה נפלא. ולכן זה כאילו הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. ורק הקדוש ברוך הוא שהוא נמנע הנמנעות, זה מה שאומר הרמב"ן, זה המטרה, לייחד את השכינה דרך התורה. זה הרמב"ן, אבל הרמב"ם אומר יש עוד מטרה במקדש הכללי. מה זה? זה כל עבודת המשכן. זאת אומרת כל המצוות שעושים שם. הקורבנות, השחיטה, הזעה, כל המצוות המעשיות. שהם לא גורמים לאיחוד, אבל הם גורמים לאיחוד חיצוני. לא לאיחוד פנימי, אבל לאיחוד חיצוני. לכן בא הרמב"ם ואומר יש גם את העניין הזה במשכן. כמו שבמשכן הפרטי יש את הייחוד הפנימי ואת הייחוד החיצוני, אז גם במשכן הכללי. ועכשיו אנחנו מבינים טוב מאוד מה שהמדרשים, כשהבאנו בהתחלה, חילקו. תסתכלו עוד פעם במקור 2. ועשו ארון עצי שיטים, אמר לתיקנתם ארסניה לעצמי? מה זה ארסניה? אני אורח. זה לא ייחוד. במשכן הקדוש ברוך הוא ארסנאי, הוא נמצא שם, אבל זה לא ייחוד. עכשיו הוא אומר, עכשיו תקנו ארסניה לתורה שתהיה שחויה אצלי. זאת אומרת, זה לא רק שאני נמצא שם במשכן, אלא בתורה היא שחויה אצלי. כן? כמו ששורים משהו בתוך המים, כבר שהוא מסובב לגמרי, גם התורה זה אותו רעיון. זה מה שאומר המדרש, יש פה שני עניינים. יש עניין התורה שהיהודי ובמשכן השכינה נמצאת שם בייחוד נפלא, ויש את השכינה בעקיפין, במקיף. ואם כן, יש כשיהודי חי כיהודי שני עניינים חשובים מאוד. אמנם כשיהודי לומד תורה, מקיים מצוות, אז הוא מתבטל לקדוש ברוך הוא. הוא בטל לגמרי, כי הוא מבטל את רצונו מפני רצון הבורא. הקדוש ברוך הוא אמר, תעשה ככה, אבל בא לי משהו אחר, אבל אני עושה מה שקדוש ברוך הוא אמר. אני מבטל את עצמי לפני הקדוש ברוך הוא. אז זה דבר נפלא מאוד. אבל אנחנו מבינים עכשיו למה כל כך גדלה מעלת לימוד התורה. כשאנחנו בישיבה, קצת, כמה שנים, משקיעים במשכן הישיבה, על מה אנחנו עושים? מה אנחנו עושים? יהודי יושב, פתאום יצלצל טלפון. הוא עונה. תגיד, אתה נורמלי? אתה באמצע לחבק את הקדוש ברוך הוא. זה לא שהקדוש ברוך הוא נמצא על יד. אתה באמצע לחבק אותו. כשאתה מקיים מצווה,
אז מצווה, אם היא עוברת, אז אתה יכול לעשות משהו אחר. אם היא לא עוברת, אתה יכול לעשות משהו אחר בינתיים. כי היא לא עוברת. בסדר. אז כשאנחנו נמצא על יד, רגע אחד אני בא. אבל אתה באמצע, מה? להתייחד עם הקדוש ברוך הוא. אתה יכול להפסיק? המשנה אומרת, כל הפוסק מלימודו ואומר, מה נאה אילן זה, מה נאה ניר זה, מה הכוונה מה נאה אילן זה? הוא עוצר לא בשביל להתבטא, לא בשביל לדבר דברי חולין, בשביל להגיד מה? מה רבו מעשיך השם, ריבונו שלם איזה יופי. הוא אומר, מתחייב בנפשו. תגיד, אתה קוקו. אתה באמצע לחבק את המלך, אתה מדבר על השרים, אתה מדבר על, על העוזרים, על תראה, זה משרת חמוד יש פה. תגיד, אתה נפלת על הראש? אנחנו מבינים טוב מאוד. כי זה הלא גופן כאש. גופן כאש הכוונה שיש איחוד בין התורה לבין ה... סיפור על תלמידי חכמים שרואים נשים יפות ומברכים זה? מה זה קשור? לא באמצע הלימוד. ועכשיו אנחנו מבינים טוב מאוד למה זה לא מובא במסכת עירובין. במסכת עירובין בכלל לא מדובר על המקדש. ולכן זה לא שייך, הרי אנחנו רוצים ללמוד משני העניינים האלו את העניין של המקדש הפרטי. לכן ודאי שדווקא במסכת חקיקה שהיא מדברת על המשכן, אז אנחנו שם תוקעים את העניינים האלו, ולא במסכת עירובין, כי שם העניינם. הרי הגתה זה לא הלכה, זה לא המשך מהלך, אלא זה רעיון. וכל הרעיון פה הוא על השראת השכינה, ואת השראת השכינה בכלל לומדים את זה מהשראת השכינה בפרט, אז זה ודאי שזה המקום שלו, כן? ואנחנו רואים את כל מה שאמרתי לכם, את זה מפורש, במדרש, במשפט אחד, במקור 14. משכן העדות, זאת תורה, שהיו יגעים בה, שימו לב, בזכות התורה והקורבנות, אמר קדוש ברוך הוא, אני מציל אתכם מן הגיהינום. אתם שמים לב, זה הרמב"ן והרמב"ם. בזכות התורה זה הרמב"ן, והקורבנות זה הרמב"ם. אין מחלוקת. בזכות שני הדברים האלו, זה מה שכתוב בחגיגה. אני מציל אתכם מן הגיהינום. הרי לכאורה מה הקשר? לפי מה שהסברנו זה בדיוק זה. המשכן הפרטי והמשכן הכללי הוא בדיוק אותו דבר. ומה שכתוב שם על הפושעים ועל התלמידי חכמים, זה המשכן הפרטי. ולכן כמו שזה מציל אותם מן הגיהינום, זה התורה והקורבנות. זה בכללי. ולכן אנחנו גם מבינים למה הסדר השתנה. למה התחילו דווקא עם תלמידי חכמים ואחר כך פושעים? הרי לכאורה היה צריך להתחיל בפושעים. כי הרי הפושעים לומדים את הציפוי של המזבח, אבל זה בכלל לא העניין. פה העניין הוא איך משכים שכינה. הרי אין המארץ חסיד ולא בור ירחת. זה חייב להתחיל בתורה. אחר כך למצוות. זה חייב להתחיל בתלמיד חכם שגדול לימוד שמביא לידי מעשה. אם אנחנו מדברים על השראת השכינה, הסדר הוא כזה. אי אפשר להתחיל בפושעים. זה לא רק עניין טכני, כי שם זה מדובר על הציפוי המזבח, וכפה זה מדובר על הציפוי של המצוות. זה לא רק עניין טכני, זה עניין מהותי. ואם אנחנו מדברים על העניין המהותי של השראת השכינה, אז השראת השכינה יש לה סדר מסוים מאוד. קודם כל, לימוד תורה, ואחר כך המעשים. גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. וזה מה שהבין בצלל במקור הראשון. משה רבנו בא ואומר לו, בצלל, תעשה משכן. הוא אומר לו, מה זה משכן? הוא אומר לו, השראת השכינה. אז הוא אומר לו, מה עם התורה? הוא אומר לו, אחר כך. מה אומר לו בצלל? מה פתאום? תורה קודם. רבי אלעזר לפני רשת הקיש. זה מה שאומר בצלל. בצלל אומר, זה הסדר. אתה לא יכול להפוך את הסדר. קודם כל צריך להיות מיוחד ומאוחד עם השכינה, עם הקדוש ברוך הוא. אחר כך תעבור לעשות מצוות. ברוך אדוני לעולם.